שלום לכולם, סליחה על העיכוב. אני קצת מתרגשת. אורלי ואני נצטרך להחליט מי מדבר כי לא לבלבל אתכם. זאת פעם ראשונה שלי מול קהל בנושא של חינוך מיוחד. זו עבודה הזאת היא באמת שיתוף פעולה בין אנשים שבאים מתחומים שונים. העבודה עוסקת בלומדים עיוורים, על אפשרות לזמן להם אפשרות לחקירה של מודלים ולמידה באופן ישיר, איסוף מידע ישיר, באמצעות קול, כאשר המקרה המסוים שיישמנו וחקרנו עוסק בלמידה של כימיה. אז העבודה היא באמת משותפת לדוקטור אורלי להב מאוניברסיטת תל אביב שיושבת כאן, ולי כאשר כל אחת מאיתנו עם יכולות משלימות. אז כדי לוודא שאני, כאילו, זה בעצם התמצית של ההרצאה, אחרי זה אפשר ללכת. אני רוצה להציג בעצם טכנולוגיית למידה חדשה שפיתחנו, שמאפשרת חקר עצמאי של אנשים עיוורים לגבי מערכות דינמיות. אני מדגישה את הדינמיות, כי זה לא שאין כלי חקר אחרים, אבל מערכות דינמיות זה משהו שאין כלים לעיוורים. הטכנולוגיה עצמה מבוססת על סוניפיקציה, שזה בעצם ייצוג באמצעות קול של עצמים, אירועים ותהליכים ומשתנים. ניסינו את סביבת הלמידה עם ארבעה מבוגרים, עיוורים אני אסביר בהמשך למה מבוגרים, והיו תוצאות למידה מאוד טובות ואפילו בלתי צפויות, מה שנקרא מעבר למטרות הלמידה. אז אני רוצה להציג את הבעיה למי שפחות מכיר את הסיטואציה בפועל. תלמידים עיוורים משולבים בכיתות רגילות כבר יותר מ-60 שנה. צריכים לעמוד באותן דרישות אקדמיות, אותם מבחנים בכימיה או בפיזיקה או בכל תחום אחר. והבעיה שרוב חומרי הלמידה מבוססים על חוש הראייה. כך שיש לנו כאן בעיה משמעותית. והפתרון שאנחנו מציעות זה בעצם נגישות עצמאית לסביבות חקר מדעיות עבור תלמידים עיוורים, על ידי זה שאנחנו מספקים מידע מתאים דרך משוב קולי. במחקר שאלנו 4 שאלות, אני אתאר את הסביבה ובהמשך, מה התלמידים למדו, מה הידע המוסדי שהם למדו מההתנסות, וכיצד הסביבה תומכת בהם גם בלמידה של ידע מדעי, אבל גם בהבנה של מערכות. אני אסביר את זה בהמשך. וכמובן, מכיוון שזה המחקר הראשון, גם איך אפשר יהיה לשפר את הסביבה כדי שהיא תהיה יותר טובה, יותר מתאימה לאוכלוסייה. אז אני אתאר את סביבת הלמידה. אנחנו קוראים לה בקיצור L2C, Listening to Complexity, מקשיבים למורכבות. שימש אותנו מודל בשפת נטלוגו, שזוהי שפת מידול מבוסס סוכנים, שזה מי שממדעי המחשב יודע מה זה, אבל הכוונה זה שבונים את המערכת מהפרטים למעלה ומכניסה את החוקים ברמה של הפרטים בלי החלטות גלובליות. היחידונת שיצרנו מבוססת לתוכנית לימודים קיימת אמריקאית בכימיה לתיכון, Connected Chemistry. וסביבת הלמידה עצמה מורכבת משלושה חלקים, אחד זה המודל עצמו שהדגים, הנחיה מוקלטת לחקר המודל, והמראיינת, אורלי. במחקר הנוכחי, אורלי מפעילה את המודל, המראיינת מפעילה את המודל. מחקר ההמשך בעצם, התלמידים מפעילו את זה. אז אני רוצה... אופס. רוצה להדגים את הסביבה עצמה. אנחנו עוסקים בחלקיקי גז בתוך מיכל, שאפשר להוסיף לו חלקיקים נוספים. זה בא למדל צמיג של אופניים. כשמקשיבים למודל הזה, אפשר להתמקד בחלקיק אחד, זה שיש סביבו עיגול, ולהקשיב למה קורה לו. למשל, אנחנו נשמע בסרטון הבא, אנחנו נשמע מתי הוא פוגע בקירות. לכל קיר יש צליל אחר, כך שאפשר ממש לעקוב אחריו. מתי הוא פוגע בקירות? צליל אחר כששני חלקיקים מתנגשים, שמתנגש עם חלקיקים אחרים. צליל אחר משמש להקשיב למהירות שלו,
הבוב עם צילו העולה והיורד בעצם נותן לנו אינדיקציה של המהירות, ואפשר לשלב ייצוגים. בחלק האחרון אנחנו נקשיב לשילוב של ייצוגים שמאפשר ללמוד משהו, שבהמשך אני אוכל להציג גם תוצאות מה למדו מתוך זה. אז זה החלקיק, אנחנו יכולים לעקוב אחריו. עכשיו הוא נפגע בקירות. חלקיקים אחרים. שראינו בחלק האחרון, זה היה מה ששמענו, זה בעצם גם המהירות, לא, אנחנו לא רוצים עוד פעם. גם המהירות של החלקיק וגם מתי הוא מתנגש עם חלקיקים אחרים, ואולי יכולתם לשמוע שכל פעם שהצליל משתנה, הצליל של המהירות, לפני זה הייתה פגיעה בחלקיק. וזה משהו שקצת קשה להבין גם לאנשים לא עוברים. אז אנחנו... שתפו ארבעה נבדקים, מבוגרים. הסיבה שעבדנו עם נבדקים מבוגרים ולא תלמידי חטיבת ביניים שהם בעצם אוכלוסיית היעד, זהו, אני חדשה בעולם של חינוך מיוחד, אבל קשה למצוא נבדקים לפיילוטים. אז הבעיה אחת היא נגישות, והדבר השני, בעצם רצינו גם תלמידים שכבר, אנשים שהתרחקו כבר מלימודי המדעים, כי סביר להניח שהחוויות של תלמידים בפועל הן כרגע לא כל כך נעימות. כשיש לנו כזה עומס של חומר ויזואלי ואין להם נגישות אליו, רצינו להסיר את הגורם של העוינות. כל הנבדקים השתמשו במחשב מנוסים, אבל לא השתמשו במודלים המחשבים. מערך המחקר. השורה העליונה בעצם מציגה את הפרוטוקול של המחקר. השורה האמצעית מציגה את תהליך המחקר. זאת אומרת, מהשגת ההסכמה ושלום מקדים, יש לנו מבחן טריטסט, מבחן קדם, מבחן סיכום לבדוק את הידע המדעי של הנבדקים, כאשר ההתערבות עצמה בכחול וירוק, ירוק זה חלק שבו הם מתנסים באופן ישיר עם, בעולם הפיזי עם צמיג של אופניים, שזו התופעה שאנחנו ממדלים, מנפחים את הצמיג, ממששים אותו, דנים במה שקורה שם, שאלות מגוונות, ולאחר מכן הם פונים בעצם למודל, כאשר החלק הראשון של החקירה מתייחס לחלקיק יחיד, כמו ששמענו עכשיו, ובהמשך גם מתחילים לנפח את צמיג האופניים ושומעים גם תופעות ברמה של המאקרו. כשתכננו איך להציג את התוצאות, חשבנו בעצם להתחיל ולהדגיש דווקא דוגמאות, ואני אציג בעצם קודם שלוש דוגמאות, ולאחר מכן אני אציג יותר מה שנקרא שורה תחתונה של התוצאות שהן יותר כמותיות. כך אפשר יהיה גם לראות איך אנחנו מסתכלות על ההבנה ואיך אנחנו מנתחות את הנתונים. הציטטה הבאה היא בעצם ציטטה של אחד המשתתפים לקראת סוף ההתערבות. ואנחנו נראה כאן בעצם שלושה דברים, אני רוצה להדגיש שלושה דברים, איך אנחנו מסתכלים על ידע מדעי, ואיך אנחנו מסתכלים על חשיבה מערכתית של קישורים של מיקרו ומקרו, מערכות הפרט, החלקיקים וכל התופעה, והנושא של אינטראקציות שמאוד חשוב להבין בתוך מערכות. אז הוא אומר, אני חושב ששיניתי דעתי על מדעי הגז לעד, באמת שהיה לא צריכות להתגלגל. ההנחה הבלתי מלומדת שלי הייתה שזה כמו לשים מים, נוזל. הוא מתאר את ההבנה שלו בעצם של לחץ בתוך כלי. זה דוחף החוצה בלי גורמים של כבידה, אפילו בפני השטח, וזה לוחץ החוצה פשוט כי יש יותר בפנים מאשר בחוץ. זאת אומרת, הוא מתאר בעצם מה הייתה ההבנה שלו של המושג של לחץ לפני שהייתה לו את ההתנסות הזאת. אבל, אם חושבים על לחץ כעל התנגשויות, במקום נפח, וזה בעצם השינוי בידע המדעי, ככל שיש יותר חלקיקים שם, זה לא המרחב שהם תופסים שיוצא את הקשיחות של הצמיג.
במקום זה, זוהי תדירות ההתנגשויות בקירות שפוגעים בזה מבפנים. זה לגמרי מופרה, אבל זו תיאוריה מעניינת בכל מקרה. זאת אומרת, הוא ממש מאוד מודע לזה שהייתה כאן למידה מאוד, שינוי מושגים מאוד משמעותי. אז מה שאני רוצה להדגיש זה באמת שינוי במושג של לחץ, מתפיסה גלובלית של נפח שדוחף החוצה, שאני לא יודעת מה זה אפילו, למשהו הרבה יותר ספציפי וסיבתי של חלקיקים שפוגעים בדופן של הצמיג. והאירוע הפרטי הזה של חלקיק אחד שפוגע בקיר נקשר למקרו דרך התדירות. כי תדירות הפגיעות זה בעצם מה שנותן את הקשיחות של הצמיג. ככל שיהיו לי יותר פגיעות, הוא יותר קשיח. אז אנחנו רואים כאן גם את הידע המדעי מושג הלחץ, גם את הקישור בין רמת החלקיק לרמת הכלל, שזה הלחץ והקשיחות של הצמיג, וגם האינטראקציות, איך האינטראקציות בין במקרה הזה בין החלקיקים לדופן מביאות בעצם לאיזושהי תכונה של כל המערכת. שאלת המחקר השנייה שלנו הייתה כיצד סביבת הלמידה תומכת באנשים עיוורים בלמידת ידע מדעי. אז אם הציטטה הראשונה הייתה לקראת סוף ההתערבות, כאן זה בעצם אירוע תוך כדי הלמידה. המשתתף בעצם יש לו ניבוי מוקדם, שיש לו הבנה של התנגשויות בין חלקיקים, שכאשר הם מתנגשים, המהירות עולה. המהירות של כל החלקיקים עולה. ככל שהם יתנגשו יותר, המהירות שלהם תעלה יותר. יש לי שתי דקות, אז אני אעשה משהו אחר. הוא מתחיל מהניבוי הזה, הוא מקשיב למה שאנחנו שמענו מקודם בסרטון, את הקשר בין ההתנגשויות לבין השינוי במהירות, ולקראת הסוף הוא מתבלבל קצת, הוא אומר, אני לא מצליח לשמוע את מה שאני חושב, בעצם ניסיתי לחשוב על זה באופן הוגן, אבל זה לא אישש, זה הדבר היחיד שאני יכול לשים את האצבע עליו, ובסוף הוא אומר, בעצם, אני חושב שהמהירות הייתה גבוהה, ואז זה העיד כתוצאה מן ההתנגשות. זאת אומרת שיש לנו כאן עימות בין מה שהוא מאמין בו מראש הולך לקרות, לבין מה שקורה בפועל. ובהמשך, אני לא אכנס לזה, אבל למעשה הוא בונה את המושג הזה, ממשיך לבנות אותו, והוא מבין שלמעשה המהירות הממוצעת נשארת קבועה, שמי שמכיר את המושגים של שיווי משקל דינמי יודע שזה קצת דרמטי. כמותי אני אעשה את זה רק בבולטים, שיפור של 68% ביחס לידע התחלתי. בתהליך הלמידה הם עוברים מהבנה מקרוסקופית, הצמיג של האופניים, להבנה של החלקיקים, לשילוב בין שתי ההבנות הללו. תוך כדי הפעילות אנחנו רואים עלייה בדיון באינטראקציות בתוך המערכת כהסבר לבין חלקיה. אני הייתי דווקא רוצה, במקום את המסקנות, להציג את מחקרי ההמשך, כיוון שאורלי ואני עובדות באופן די אינטנסיבי. מצד אחד, לפני שבועיים סיימנו להתאים את המודל לזה שתלמידים עיוורים יוכלו להשתמש בזה לבד דרך המקלדת, ויש תלמיד מחקר או שרי רייכר שיצא למחקר עם תלמידי חטיבת ביניים, עם אותה יחידה. כך שאנחנו פונים ישירות לאוכלוסייה ומאפשרים להם חקר עצמאי במקום שאנחנו מפעילים את המודל. אז גם לגבי האוכלוסייה, אבל למעשה תוצאות הלמידה הן מאוד טובות. למרות שלא הצלחנו בכל המטרות שלנו ויהיו שיפורים, ולמעשה אנחנו נקראות גם על ידי קבוצות אחרות עכשיו להשתמש ברעיון הזה כדי ללמד תכנים נוספים. אז לדוגמה, אורלי מעורבת במחקר בתחום של הוראת המתמטיקה בכלל, שבו אפשר בעצם להראות גרפים דרך צליל. כמו ששמעתם את המהירות של החלקיק, אפשר, אני יכולה להראות גרף ועוד ייצוגים מרובים. יש לנו הרבה רעיונות למעשה איך להנגיש תכנים מדעיים שונים במתמטיקה, בהנדסה. יש גם במדעי החברה, כי אני עוסקת בהבנה של מערכות. והתחושה היא שהעולם פתוח לפיתוח, המשך פיתוח לאוכלוסייה של אנשים עיוורים. תודה רבה.